ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות. והפעם בואו נדבר על מה שקרה היום, פעם שנייה שבאו והתנגשו בטראמפ, נשיא ארצות הברית, ואנשים נלחצים ושואלים, תגיד לי הרב, האם ירצחו את טראמפ, יהרגו את טראמפ? מיי פרנד, טראמפ הוא חבר, מה יעשו, אוהב את ישראל, מה התורה אומרת על זה. אז קודם כל, אנחנו לא חוזים עתידות. אנחנו לא רואים עתידות. אבל בוא נגיד לכם מה באמת למדתי מהדבר הזה, וגם מה יהיה הסוף לפי מה שתלוי בנו, ונסביר. בפרשת וישלח, בספר בראשית, מובא שמה שהיה ויכוח, הייתה מלחמה בין יעקב אבינו לשרו של עשיו, למלאך. כתוב הפסוק, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו. שמעתם? ראה שהוא לא יכול לו, אז הוא נגע בכף ירחו. ולכן, למדו מזה בעלי המוסר, שכשמגיעה סיטואציה מסוימת לאדם, והוא רואה שהשני מתחיל להשתולל, להיות באלימות, זה נקרא, ויער כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו. הוא מתחיל להרביץ. זה בעצם מה שקורה. אצל אותו צד שמאלני שבעצם לא אוהב את טראמפ, הם בוחרים לבוא ולהילחם בצורה לא קונבנציונלית, בין אם זה באמצע המרוץ להחליף שחקן, שזה מה שהם עשו, בין אם זה לבוא ולראות כבר פעם שנייה, תחשבו מה זה, פעם שנייה בזמן קצר, תבינו כמה הבן אדם הזה מאוים. יש סיכוי שהוא מאוים כמעט כמו בן גביר. ומכאן מגיעים לסיטואציה אכזרית במיוחד, שזה ימשיך וימשיך וימשיך כל הזמן, עד המרוץ. למה? כי הם בבחינה. ויער כי לא יכול לו, ויגע בכף יריחו. אבל מכאן אני מגיע לחשש. מה יהיה עם טראמפ? צד אחד הוא אוהב ישראל, אבל רוצים להרוג אותו, ואנשים דואגים. כל אלה שדואגים כנראה שכחו לרגע שיש אלוקים שופטים בארץ. לא טראמפ הוא המושיע. טראמפ הוא סך הכל חייל קטן במערכת, שאלוקים מפעיל אותו לטובתנו. אם אנחנו נהיה רעים, אז יפעיל אותו לרעתנו. אם אנחנו נהיה טובים, אז אלוקים יפעיל את כל השחקנים האחרים גם. לב מלאכים ושרים ביד השם. ולכן, אהובה וידידיי, זה הנקודה שצריכים לדעת. הכל תלוי בו יתברך. אם אנחנו נעשה רצונו, כרצונו, נקבל את ישועת השם. אם אנחנו לא נקבל את רצונו, לא משנה מי יהיה, הוא יהיה לרעתנו. ולכן, אם יהרגו אותו או לא יהרגו אותו, תלוי בנו. גם אם חלילה הוא ייפגע, ולמה אני אומר חלילה? כי בסך הכל הוא כן עשה טובות לעם ישראל. אנחנו לא מצטערים רק במות אויבינו ושוננו. אז יש שחקן אחר ואנחנו נהיה ראויים. ואם אנחנו רוצים את השחקן הזה, מי אנחנו שנקבע לאלוקים? אבל אהוביי וידידיי, אתם צריכים לדעת, כל דבר שקורה לכם בחיים, לעולם, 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 אל תחשבו שזה מה שמושיע אתכם. ארור הגבר אשר יבטח באדם. וזה המדד שאנחנו צריכים לבוא וללמוד מזה. באדם, כל אדם, לא שר ולא חק, לא שבק ולא שבס, לא ימם ולא ימס, שום יחידות, שום כלום, דבר אחד. אדון הכל היה, הווה ויהיה,
תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם. כיוון שאני רואה שהגיעו אלינו כאן כמה וכמה ליצנים אתאיסטים, מסכנים, שרוצים צומי, אז בואו ניתן להם קצת צומי על הראש. אני אגיד לכם חידוש ששמעתי מהרב ירון, והוא אמר לי שהאתאיסטים, האתאיזם, זו דת הכי קנאית בעולם. הם יותר קנאים מדעש, הם יותר קנאים מהמחבלים, מהטרוריסטים, מחמאס שצורכים על אלוהו אכבר. הם, למה? כל אדם יש לו איזה גישה. גישה פלטונית, אריסטוקרטית, מדעית. הוא לא נלחם ולא מבזבז זמן לבוא ולהפעיל אותם. אבל אותם האתאיסטים הטיפשים, שלא מבינים שיש אלוקים, כל כך טיפשים שלא מבינים את הדבר הכי פשוט שכל ילד מבין, הם, אהובי וידידיי, קנאים על הדת שלהם. קנאים! בזבזים שעות, אדוני. אתה לא כזה אינטליגנט. נגיד שעה שלך שווה 35 שקל. לא נראה לי שהיום משלמים לך יותר. לא משנה איך קוראים לך. דני, רזי, שמנדריק, לא משנה איך קוראים לך. 35 שקל. שליח של וולט, בסדר? נגיד היית יכול להיות שליח של וולט. לא יודע אם הם מקבלים אותך יותר מזה. לך תעשה כסף. 4 שעות על האופנוע. 30 שקל. תעשה 120 שקל. בשביל מה אתה בא ומבזבז את הזמן לבלבל את המוח לאנשים? אין אלוקים, אין הוכחות, אף אחד לא הוכיח, כל הקשקושים. הם מנסים לשכנע את תורת האבולוציה בעוד שהם בעצמם לא יודעים מהי תורת האבולוציה. הם אומרים, הכל התפתח מסתם, תשאל אותם רגע, מה הנקודה הראשונית ההתפתחותית? לא יודעים. והם אומרים לך, כן, היה איזה DNA ששכפל את עצמו, ואיזה שכפל את עצמו, רגע, ומי יצר את ה-DNA הראשון, את המולקולה הראשונה, את האטום הראשון? לא יודעים. והם באים ואומרים כל מיני קשקושים שהילד שלי הקטן, בגן, צוחק. אבא, תגיד להם, באמת כאלה טיפשים? חושבים שהעולם הנפלא שלנו נברא מעצמו? ולכן, אהוביי וידידיי, אין מה לדבר עם אנשים שהם לא רק שהם לא אינטליגנטים. עכשיו ברוך השם יש ערוץ שנקרא רק אמת של ידידנו שברוך השם עושה עליהם סרטים יפים מאוד. עונה לכסיל כאיוולתו ולכסילים כאיוולתם. ומראה כמה הם לא יודעים אפילו לקרוא פסוק. לא יודעים לקרוא. לקרוא עם ניקוד. עם ניקוד הוא לא יודע לקרוא רזי. הוא לא יודע לקרוא. תראו את הסרטונים שלו. אז אתה תבוא, תשמע בן אדם כזה, לא, אין אלוקים, טיפשוני. אתה לא מבין אפילו מה שאתה אומר. אתה לא יודע, אתה לא מבין. דבר אחד שהוא יודע, ללחוץ עלייב. זהו. ואז לעלות, להגיד לאנשים, אתה לא מוכיח, אתה לא מוכיח, אתה לא מוכיח, אתה לא מבין, אתה לא מסביר. בלה בלה בלה, ולקשקש עוד כל מיני שמות של מחקרים שהוא בעצמם לא יודע, בעצמו לא יודע מה הם אומרים. אז לכן, אהוביי וידידיי, לא על כל ליצן אנחנו נבוא ונתייחס. אין לנו זמן לזה. אבל כן, מצווה לבוא ולהשפיל אותם. כן, מצווה לבוא ולבזות אותם. הלא משנאיך אדוני ישנה ומתקוממך את כותה, תכלית שנאה שנאתים לאויבים היו לי, אומר דוד המלך. כל אלו שנלחמים בהשם, מצווה להשפיל אותם. ולכן, אהובי וידידיי, אנחנו צוחקים עליהם. הבורות שלהם היא כל כך זועקת לשמיים, שכל אדם שבעצם חושב שיש בהם חוכמה, צריך דחוף לעשות בדיקת פרופיל. לא נראה לי שהוא יוציא יותר מ-24. לא נראה לי. אז אהובי וידידיי, לכן זה פה התשובה לכל מי שכאן מהליצנים האלו, חבורה של הקו האתאיסטי והמפצניק השקרן, שכמו שהראיתי לכם בסרטון איך הוא שיקר עליי כאילו הוא ילדה שרוצה חיזוק,
וניסיתי לעזור לו. מה זה ילדה? בחורה שרוצה חיזוק, להפנות אותו וכולי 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 וכולי, ובסוף הוא התגלה חרפתו שבעצם הוא שיקר. זה בעצם הדרך שלהם, של אותם האתאיסטים, לחיות בחיי שקר, בורות, הריסת כל דבר של חוכמה. כמו שכותב הרמב״ם, יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לדע שיש שם מציא ראשון, ממציא לכל הנמצאים. אתם יודעים, לפני שנה בערך, קצת יותר משנה, התווכחתי עם איזה אתאיסט. כל הוויכוח הוא כתוב, זה היה בשכתוב, בעזרת השם יצא ספר בעזרת השם בנושא, לענות לכל ההבלים של האתאיסטים. והוא כאילו אדם מכובד, חכם, מרצה באיזו אוניברסיטה וכו' וכו'. ואמרתי לו, תראה, אתה בא ומדבר שטויות שאתה אפילו לא מבין אותן, לעצמך אין תשובות, אתה רק מבולבל, אומר אין כלום, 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 כלום. תבין. כמובן הוא קשקש והוא שיקר. למשל, הוא אמר לי, יש איזה לוויתן סנפיר כחול, יש לו איזה חלק בגוף מיותר, זה מה שמראה על האבולוציה. תבינו כמה טיפשים הם, שכל העולם כזה מסודר, זה לבד. אבל אם יש משהו אחד מפוקשש לדעתם, אז זה סימן שאין אלוקים, כי לא הכל מסודר. כמה בורות, כמה טיפשות. על זה אומר דוד המלך, ישבר לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. זה כסיל, כסיל לא מבין את זה. לא מבין את זה, סימן שאין אלוקים. טיפש מטופש, תראה כמה הכל מסודר. אז אמרתי לו, תראה, למה אתה משקר עליי? למה אתה חושב, באת לרב, אז הרב הזה תמים, אני אזרוק לו לוויתן סנפיר כחול, מצאו לו איזה סחוס מיותר, ואני אגיד לו זה הוכחה, והרב הזה יבין. אמרתי לו, אדוני, אם היית פותח גוגל, לא היית כותב לי כך. לא צריך להיות, לקרוא ספרי מדע. למה לא עשית גוגל לפני ששלחת לי את הלוויתן סנפיר כחול? כי התגלה מחקרים שכן, הסוג הסנפיר הזה, זה בעצם גאה וגורם לו לכל מיני דברים, לתועלת הקיום של אותו מין וכו'. מה הוא כותב לי אחר כך, אותו שקרן אתאיסט? ומי הוא כותב לי? נכון, נכון, אתה צודק, נכון, נכון, אני ידעתי את זה. אז למה אתה שקרן? למה אתה בא ומשקר ולוקח ידיעה שאתה יודע שהיא שקרית כדי להוכיח את השקר שלך? זה הדרך של האתאיסטים. לכן אנחנו לא מתווכחים איתם, אין לנו מה לדבר איתם. הם טיפשים מטופשים שלא מבינים כלום, לא במדע, לא בתורה, לא בהיסטוריה, לא ביהדות. בכלום, בכלום, בכלום. איסטרה בלגינה קישקישקריה. כלי ריק עושה רעש הרבה. מה שכן יש לנו, לבוא ולהזהיר ולהרחיק את האנשים מהם, ויהי רצון שנשמע ונתבשר כולנו בשורות טובות. בסדר, אהוביי וידידיי, אנחנו כאן בסייעתא דשמיא למי שיש שאלות. כן, אתה רוצה להתחזק? אתה מוזמן, ידידי היקר, אתה מוזמן להתחזק. במקום להשמיץ, תתמודד. אין מה להתמודד, הם לא ברי התמודדות. הם כלום. הם אבק אדם, אפר ואפר. אם היו מפריחים את השיעור שלי, למשל, הוכחות חותרות לאמיתות התורה. הצעתי על זה פרס. הוכחות חותרות לאמיתות התורה שבעל פה. הוכחות לוגיות למציאות האלוקים. אבל הם לא מבינים. הם טיפשים, כי קשה להם לצאת מהבועה, מהתאוות. רזי קשה לו להתגבר על תאוות. דני קשה לו להתגבר על תאוות. הטיפש השלישי, לא יודע איך קוראים לו, והרביעי והחמישי והשישי. כולם פשוט קשה להם להתגבר על תאוות. הם שטופים בתאוות, שטופים בזימה, שטופים בזוהמה. נגמר. אני רוצה להתחזק, ידידי היקר, באהבה ובשמחה. רזי לא השפיל את רק אמת. בכלל לא, אני ראיתי גם את הסרטון שרזי עשה. הוא גמגם חצאי משפטים, בכלל לא השפיל, רק אמת. השפיל אותו, ברוך השם, ואשרה ואשרי חלקו. תירשמו לערוץ רק אמת. אני רוצה לשאול דברי תורה, בבקשה, תשאל דברי תורה. למה שמירת השבת יש רק אצלנו ואצל עמים אחרים אין? כיוון שכי אות ביני וביניכם היא, אומר הקדוש ברוך הוא, האות, הסימן, ביני וביניכם, זה רק הדבר הזה. למה לא עושים דיבייט רציני בלייב עם האתאיסטים? בדיוק, כי הם לא שווים את זה.
אין מה לבוא ולהסביר להם, הם לא מעוניינים לבוא ולשמוע, הם מעוניינים לבוא וללכלך. אז הם לוקחים איזה רב תורן שיבוא ויפרסם אותם, יבוא ויגרום, או תשומת לב, הנה רב וכו' וכו'. הדבר הכי טוב לבוא, להתעלם מהם, לתת להם להתקרקש בעצמם, והם היבולו ואתה תעמוד. בסדר? פדיון נפש, יש כאלה שעושים לפני ראש השנה, זה סכום של מטבעות עם סוג מסוים של נתינת צדקה וכו' וכו'. גם בתוך התורה עצמה יש סתירות. בטח, אתה מבין את התורה, אדון אתאיסט, מעולם לא קראת אותה, מעולם לא הבנת אותה, וכנראה יש לך רמה של רזי שקורא את התורה בשגיאות כתיב. אין לך באמת קושיות, סתירות על התורה, כי אתה לא הבנת אותה. אם באמת יש לך שאלות ואתה באמת רוצה להחכים ולהבין, למה לא הלכת אף פעם לסמינר? למה לא ישבת אף פעם עם רב? לא בשביל הפורום הכללי הזה. למה? מה אתה חושב? שאתה גילית את הסתירה בין קורבן פסח, בין ספר שמות לספר דברים? ראית רשי על הפסוק? אתה רוצה לבוא וללמוד את התורה שבכתב לפי איך שהמוח שלך, לא לפי איך שמקובל לנו 3,336 שנה. אני רוצה לשאול אותך שאלות. תשאל כאן בבקשה, אני רואה את השאלות. תברך את אחותי חיילת, גולן יערה בת רבקה. מה אתה מוכן לקבל להצלחתה ושמירתה? וגם לה. אף על פי שאנחנו לא בעד גיוס בנות לצבא, כיוון שזה יערג ואל יעבור כך פסק החזון איש, אסור. אבל עם כל זה, אחרי שהתגייסה, חובה עלינו לבוא ולהתפלל עליה שתלך לחיים טובים ולשלום. או, אהרון ידידי ואהובי, השם ישמור צאתכם ובואכם לחיים טובים ולשלום. אל שדי יברך אתכם וייתן לכם רחמים. כבוד הרב, מסוכן לקרב פה. ידידי היקר, אין מקום שמסוכן לקרב פה. אנחנו חייבים לבוא ולהציל את עם ישראל, כולל אלו שכאן. אתם יודעים כמה נשמות יקרות ואהובות יש כאן? רק הערב זכיתי להיפגש עם שתי נשמות טהורות, אהובות, שזכיתי להכיר אותם דווקא כאן, מתוך הטיקטוק. וגם עכשיו הם שומעים אותנו, ידידיי ואהוביי. אז לכן, בעצם, אנחנו, התפקיד שלנו זה לבוא ולהציל את עם ישראל בכל מקום שהם נמצאים. זה התפקיד שלנו. לבוא ולהציל כל מקום שהם נמצאים. כמו שצריך להציל חטופים, הם נמצאים בתוך החמאס, בתוך השבי, השם ירחם, שהשם ישחרר אותם לביתם, לחיים טובים ולשלום. למה לא אומרים, אתה יודע מה זה מסוכן? מסוכן, אבל צריכים לבוא ולהוציא. מאיפה המנהג ללבוש כיפה גבוהה? זה לא מנהג, זה פשוט. כיפה גבוהה זה אומר שאתה גאה ושמח במצווה. אתה לא לובש כיפה קטנה, אתה לא מתבייש. זהו, פשוט. יש לי גם על זה סיפור שעשיתי, שגם ברוך השם גרם לחיזוק, אבל אין לנו עכשיו זמן. כותבת כאן אחת האתאיסטיות, די, תתגברו, תתבגרו. נו. לא צריך להתייחס לכל ליצנות. מה דעת הרב על ראש השנה באומן? כדעת מרן הרב עובדיה, שלא הולכים לבית קברות בחג. נקודה. אני יודע שיש חסידי ברסלב שבוער בעצמותם, אבל זו דעת מרן הרב עובדיה. מה יותר טוב לחסות שיער במטפחת או בפאה? בוודאי שבמטפחת. פאה, חוץ מהבעיה של עניינים של צניעות, יש לזה בעיה של עניינים של עבודה זרה. מטפחת זה דבר גדול, קדוש וטהור. איך טובלים במקווה בים? אישה נשואה לא תטבול בים, כיוון שיש בזה בעיה שהיא לא תטבול לפי ההלכה. יכולה לבוא ולטבול במקווה טהרה, מטופח, מושקע, יפה. אם היא רוצה, ניתן את הטלפון בעזרת השם של אמי מורתי, הרבנית הצדיקה, שהיא גם בלנית, תדריך אתכם וכו'. ידידי ואהובי שמפחד על כבודי, אין לך מה להתייחס אליהם, אני לא מתבייש מהם, מאותם הליצנים הכופרים.
יכולים לכתוב עליי מה שהם רוצים, כאילו לבזות אותי, זה אפילו לא מגיע לי לעניבה, לכפתור זה לא מגיע לי. האם אפשר לטבול בג'קוזי? לא, גם לא בריכה, צריך מים של מקווה שימי גשמים. בשבת צריך להגיד, קריאת שמע על המיטה לפני השינה, נכון. גם ברכת המפיל, אומרים את זה, גם נשים יכולות לבוא ולומר ברכת המפיל. בריכה גם לא, כמו שאמרנו, זה לא טבילה במקווה. גברים יותר קלים. האם אתה לא טס לאומן? לא. האם אחרי שעה 12 אומרים קריאת שמע על המיטה? אפשר, גם אחרי חצות. איזה סימנים מעידים שהמשיח קרוב? יש הרבה סימנים. אבל לפעמים הסימנים הללו נמשכים יותר מדי זמן, כי אנחנו עוד פעם חוזרים אחורה. המשיח מתקדם, חוזרים אחורה, עוצרים. בריחה מועילה לטבילת עזרה. טבילת עזרה זאת אומרת טבילה, תקנת עזרה לגברים. אחרי קיום יחסים, או אחרי שיוצא מזרע מגופם, אז בריכה מועילה, וגם תשעה קבין מים שאובים. אבל לנשים בשום פנים ואופן. מה צריך לקרות כדי שהמשיח יבוא? למשל, אהובי וידידי, אם אתה תשמור שבת, תחזור בתשובה, תקרב אותו. האם מותר לנסוע לאומן? עכשיו זה מצב של סכנה? אני לא ממליץ, גם אמרתי ככה שנה שעברה. לא ללכת לאומן, בלאו הכי דעת מרן הרב עובדיה שלו, אני יודע שיש כאלה בשבילם זה מסירות נפש, שיהיו בריאים, אבל לא כדאי, לא כדאי להסתכן, לנסוע לאומן. זה אפילו רבי נחמן מברסלב כותב שלא לבוא ולעשות את זה ולהכניס את עצמך לסכנה, והוא כבר בנו ורחנו בזה שנה שעברה. איזה תפילה מיוחדת להתפלל עד ראש השנה שתביא שינוי טוב לעם ישראל? בשמע קולנו, לפני המילים כי אתה שומע תפילת כל פה, תוסיף תפילה מהנוסח שלך. ריבונו של עולם, תן שלום בארץ, תן סבא בעולם, תן שלום במלכות. האם לפני המלחמה היית טס לאומן? לא, אני אף פעם לא טסתי לאומן בראש השנה, אני נמצא עם הילדים, עם המשפחה, ברוך השם, יש לי 9 ילדים, יש לי אישה צדיקה, אני לא עוזב אותם, לא עוזב אותם, לא בשבת, אפילו שמזמינים אותי שבתות לפעמים, לא, תמיד עם המשפחה, שבתות ומועדים וחגים עם המשפחה. ולעזוב את ארץ ישראל, בוודאי שזה לא מתאים. ממה אתה מתפרנס? אני מתפרנס מפי השם, כי הוא אלזן ומפרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל. משתדל לעשות את רצונו, והוא כבר דואג לי. האם תהיה אתך אתה מתאים כשהמשיח יגיע? התגעגעתי לראות את אבא שלי ואת בעלי בעזרת השם. תעשי מצוות, וגם לעילוי נשמתם, ובעזרת השם תזכי. חצי בצבא, חצי בישיבה. מה לעשות? ובכן אהובי וידידי, אתה צריך לדעת. הדבר הגדול זה בישיבה אמיתית עם כל הכוח. אדם שלא יכול קשה לו, הורו גדולי ישראל בתקופות מסוימות שהתגייס. אבל לצערנו, לאחרונה גילו שיש יותר אנשים שלצערנו מתקלקלים בצבא. לא נתנו להם את התנאים, לכן בשצף קצף יצאו גדולי ישראל ואמרו לא. כמה זמן היה לפני שנברא העולם? לא היה מושג של זמן. כל השאלות הללו הם דברים גבוהים ומושגים גבוהים שבתורת הקבלה מדברים עליהם. האם אתה מעודד השתמטות? כן, אם זה בחורי ישיבה, שישתמטו מהצבא כמה שיותר, כי הם מגנים על עם ישראל. לצערנו החילונים משתמטים מללמוד תורה. אז לכן אנחנו חייבים כמה שיותר לבוא ולעשות כדי להשלים את ההשתמטות הזאת. היום הילולת מרן הבן איש חי הקדוש, אמת, זכותו תגן עלינו, היה גאון עצום. אחד הדברים הפילאים של הבן איש חי, שיש לו ספרים על כל התורה, מחידות ופתרונם, משלים, סיפורים, אגדות, ספרים על כל הש"ס, ספרי ההלכה, חיבורים, שאלות ותשובות, ברוכים תהיו להשם. מי שזוכה ללמוד בספרים האלה. האם אני יכול להיות חילוני ויותר יהודי? ובכן צדיק, אתה צריך להבין, חילוני זה אומר אדם שזר מהתורה והמצוות, צדיק זה אומר אדם שקרוב לתורה ומצוות.
למה נטורי קרת טועים? אלו שמתחברים לאויבים טועים, פשוט. מה דעתך על חרדים שלא לומדים? האם הם גם לא התגייסו? קודם כל תראה את הסרט שלי שנקרא השקר הגדול. גיוס בחורי הישיבות. דבר שני, אתה צריך לבוא ולהבין, לצערנו גדולי ישראל באו ואמרו שהצבא הורס אותם. אז אין מה לעשות. מה דעתך על קט לב טהור? אין לי מושג, לא מכיר אותם, לא יודע מי הם. שמעתי שיש שם כמה בעיות, אבל אני לא מכיר. חיזוק להנחת תפילין, אהובי וידידי, ב-48 שניות אתה יכול לבוא ולזכות לחיי העולם הבא. עסקה אירנה בת אנה, לא הבנתי כל כך מה את רוצה ברכה, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך ממקור הברכות. למה הטענה שמדינת ישראל בארץ ישראל מרחיקה את המשיח לא נכונה? תראה את השיעור שלי שנקרא סאטמר והציינות, עניתי שם על הדברים. במידה והצבא יהיו תנאים מתאימים לחרדים, צניעות, כשרות, גיוס, האם יהיה יותר קל לגייס אותם? זו שאלה שתונח בפני גדולי הדור. הם צריכים לדעת שכל בן אדם שיוצא לצבא צריך שיהיה כנגדו אחד שיושב בתורה. למה לוקח 48 שניות? כי עשיתי סרט ש-48 שניות לוקח להניח תפילין של יד ושל ראש ולומר שמע ישראל. אני מתעצלת להגיד 18, מה לעשות? בכל סוף של 18 לבקש ברכה אישית מעניין אותה ברכה. אתה חונן לאדם דעת, ריבונו של עולם תן לי דעת לא לבוא ולהיות מבולבלת. השיבנו אבינו לתורתך לפני ברוך אתה השם הרוצה בתשובה להוסיף, ריבונו של עולם תזכה שאני אחזור בתשובה, תזכה שפלוני תחזור בתשובה, שהילדים יחזרו בתשובה וכו' וכו'. ואז בכל ברכה להכניס בקשה אישית, זה יעזור מאוד לכוונה. חבר שלא עשה ברית מילה ביהודי, האם יכול ללכת לסליחות? הוא יכול, אבל שיעשה ברית מילה בהקדם, כמה שיותר מהר, אם צריך נעזור לו בשמחה. כל חייל שנפל בעזה זוכה לעולם הבא, אין לי מושג מה החייל הזה עשה, ואני אסביר לך. ככה מקובל לומר, מסר את נפשו עולם ישראל, נגמר עולם הבא. אבל אם החייל הזה לפני שהלך לעזה, הרביץ לאשתו, רצח, גנב, אנס, שדד, לא תפסו אותו, הלך לעזה ומת. מה אתה חושב? אני לא יודע מה העונש שלו. אז זה רק עילת העילות וסיבת הסיבות. בורא העולם הגדול והנורא יודע לשקלל את הכפרת עוונות, את המסירות הנפש, כמה לשם שמיים הוא עשה, למה הוא הלך לעזה, בשביל לקבל כבוד או בשביל למסור את נפשו. אז כל השיקולים הללו, כל השיקולים הללו זה עולה לפני בורא עולם, והוא זה שבא ועושה. אם למשל חייל חילל שבת, העונש של חילול שבת, אם הוא היה במזיד ויודע וכו', אני אומר לכם, זה קרה. אז באופן מסוים, מיתתו כפרתו, אבל תלוי כמה חילולי שבת. קיצור, הדבר הזה מורכב מאוד, לכן אנחנו לא נכנסים לדבר הזה. בוודאי שיש לו זכות גדולה, אבל הזכות הזאת לא באה ומבטלת את כל העבירות שהוא עשה. צריך לדעת לעשות את הדבר הזה. תזכה אירנה בת ענה, תזכה בעזרת השם, הצלחה בכל מה שידיה, כל משאלות ליבה יתקיימו לטובה ולברכה, אמן. היום מותר להתחתן עם יהודי שלא עשה ברית מילה, שיעשה. זה לא איסור, הוא לא פסול לבוא בקהל, אבל שיעשה. האם יש גלגול נשמות? כן, גלגול נשמות הוכח גם מבחינה מדעית. דוקטור אליזבת קובלרוס, יש מחקרים שלה, אפילו הגויים מאמינים בזה, הכירו את זה, ועוד ועוד. למה אני לא מצליח לפתוח גב דף גמרא? ידידי ואהובי, תשמע שיעור תורה של דף היומי, יש ברשת, אתה יכול לשמוע, תכתוב ברכות דף ב', תשמע, שמעת, הבנת הכל, תעבור לדף ג', ככה תשמע עד שתסיים מסכת, תעשה מסיבת סיום מסכת, תעבור מסכת שבת. אם אני סובלת מכאב ראש, האם אני חייבת לצום ביום כיפור? אם זה לא משהו של סכנה, כן. מה שמומלץ, לבוא ולפני כיפור לשתות הרבה מים, קל ליצום, מותר לקחת, כל דבר אחר, ולא ללכת לבית הכנסת. לישון כל הכיפור, כדי שחלילה לא תחללו את כיפור. האם יש כזה דבר כשפים? כן. תשמע את השיעור שלי, הרב אפרים כחלון, כשפים. היום לא כולם, הרוב הם שקרנים, הם לא, אין להם כשפים. מועל שכופר שמזלזל בתורה. מנהל כופר שמזלזל בתורה ויורה לכל עבר בכפירה ואתה לידו, לברוח ממנו כמה שיותר מהר. משומם כותב לנו כאן כל מיני קשקושים, אז אתה נחסם אחרי שדיברת
דברי נבלות, כפירה וניוף. מתי מגיעים לעולם הבא? מתי גלגולי נשמות? כל אחד בזמנו. יש זמנים לעולם הבא, יש זמנים לגלגולי נשמות. אדם שלא תיקן מספיק, אז הוא יורד לגלגול. יש גן עדן ויש עולם הבא, שזה לעתיד לבוא אחרי ביאת המשיח. כבוד הרב, אתה לא ראית בטלוויזיה את הסרט של קט לב טהור? אני לא רואה טלוויזיה, ברוך השם. אני גם לא רואה סרטים. אז איך אני אראה? אני ברוך השם משתדל לעסוק ביהודים צדיקים, לעזור להם להתחזק, ללמוד תורה, לכתוב תשובות בהלכה, לכתוב ספרים, לא לבזבז את הזמן על הסרטים. האם כל הגויים הולכים לגיהנום? לא, מי ששומר שבע מצוות בני נוח, שזה לא לאכול על עבר מן החיים, לא לברך את השם, הכוונה כללת השם, גזל, להעמיד עיינים, הרג, עניינים של עבודה זרה, עניינים של זנות, גוי ששומר אותם זוכה לגן עדן התחתון, שזו דרגה פחותה מהגן עדן שיהודי מקבל. הבנתם אהובי וידידיי? ברוכים תהיו להשם, השם ממכם דיבורי החיל, יהי רצון שנשמע ונתבשר, בשורות טובות, ישועות ונחמות, כל טוב שבעולם. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.